כרגע על הניידת, משם אנחנו ניקח אותו לסורוקה להמשך טיפול. הכל בסדר, אתה מרגיש טוב, לאט לאט. אתה תרגיש טוב. אז בפנים. טוב, רגע, תבדוק. וואו, איזה צוות. גם לכם וגם לילדים. אתה יודע, את לוקי סרווה אז אפשר, תקפל. כן, בבקשה, שאנחנו תוך כדי תנועה לומדים עם הנגיף, ובשביל לשמור על הבריאות שלכם ולשמור על הבריאות של שלום הילדים. תודה רבה. כל הכבוד שאתם מבינים, גם עם הבנה. איך אתה מרגיש? אנחנו צריכים לאזן בין הזכות לפרטיות שבשגרה זו זכות מקודשת, לבין החיים, קדושת החיים.